אהלן מאזינים ומאזינות יקרים, ברוכים הבאים לעוד פרק של דלתות התודעה. שבוע טוב לכן ולכם, אני ברוך נאמן, יוצר תוכן ומרצה להתפתחות אישית ומטפל רגשי התנהגותי. בכמעט עשור האחרון אני חוקר את מרכיבי התודעה שלנו דרך הממדים של הגוף, השכל, הרגש, הנפש והרוח. בכל פרק אני אארח חוקרים ומומחים שהקדישו את חייהם וזמנם לחקר בהתנסות לשאלה איך התפיסה שלנו מעצבת את המציאות שלנו. הפודקאסט הזה נולד מתוך סקרנות אמיתית ומתוך אמונה לחשיבות של שיתוף והפצה של ידע חשוב ובעל ערך. השאיפה שלי היא להאיר את תשומת לבכם לתהליכים הפנימיים שלנו, ולעשות את כל זה בצורה מסקרנת, עניינית ונגישה, כדי לספק לכם כלים פרקטיים וידע לצמיחה ורווחה אישית. השבוע הזה בחרתי לעשות פרק סולו. מצאתי לנכון, במיוחד בתקופה הזו שמאופיינת בחוסר ודאות, כלכלית, ביטחונית, תעסוקתית, חברתית, רגשית, נפשית, להקדיש פרק מלא למה שמייצר אצלנו הרבה מאוד סבל, בעיקר בזמנים של משבר. וזה הצורך שלנו הכל כך בסיסי הזה, לשליטה וודאות, וחוסר היכולת שלנו לפעמים לשחרר את מה שנמצא מעבר למה שאנחנו תופסים שהוא בשליטה שלנו. כרגיל, אם מצאתם איזשהו ערך בפרק הזה, אנא מכם, העבירו אותו הלאה, שתפו אותו, דרגו, כדי שאולי גם אחרים יוכלו ליהנות מזה. שתהיה לכם האזנה נעימה. אנחנו נוטים לחשוב שבני אדם הם שונים אחד מזה באופן מהותי ומאוד מאוד ייחודי, והדבר הזה הוא נכון, כשאנחנו מדברים על החוויות, הזיכרונות, האמונות המאוד סובייקטיבית שלנו, התרבות שבה גדלנו, החינוך שקיבלנו במקום שממנו באנו, וכמובן כל הדברים האלו הם סובייקטיביים לגמרי. אבל כשזה נוגע לעולם הרגשות שלנו ולמערכת הצרכים שלנו, אנחנו נראה שבני אדם הם מאוד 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 דומים, ולא רק שאנחנו דומים, אנחנו גם בתור בני אדם, אנחנו נעשה הכל כדי לענות על הצרכים הבסיסיים שלנו. הצרכים שלנו, באופן, נקרא לזה אירוני, הם הופכיים ומשלימים אחד את השני, כמו כל דבר בטבע. הם נראים לנו, כשאנחנו מסתכלים עליהם לראשונה, כמשהו שסותר אחד את השני, אבל הם לא בהכרח סותרים אחד את השני, הם משהו שהם משלים אחד את השני. כי אם אנחנו נדבר רגע על הצרכים שלנו, אז אנחנו נבין שמצד אחד, יש לנו צורך לוודאות וביטחון. להרגיש בטוחים, לדעת, לחשב את צעדינו קדימה. מצד שני, אנחנו רוצים בחיים שלנו קצת גיוון וקצת הפתעה, משהו שיגרום לנו איזשהו עניין ואיזשהו ריגוש, אם אפשר לקרוא לזה ככה, כדי שנוכל ליהנות מאי הוודאות הזאת, שאנחנו כל כך מפחדים ממנה. מצד אחד יש לנו את הצורך העז והעמוק להיות נאהבים, להרגיש שייכים, להיות חלק ממשהו. וזה לא משנה אם זה על ידי המשפחה שלנו, הסביבה הקרובה שלנו, על ידי החברה, או מעגלים שונים שאנחנו נפגשים איתם במהלך החיים. כשמנגד, יש לנו את הצורך להיות נבדלים אחד מהשנייה או אחד מהשני. להרגיש מיוחדים, להרגיש ייחודיים, לא להיות אחידים, אם אפשר לקרוא לזה ככה, בדעות שלנו, בלבוש שלנו, במראה שלנו ובתחומי ההתעניינות שלנו. אנחנו לפעמים רוצים כל כך להיות נבדלים עד שאנחנו עושים את זה עד כדי הקצנה. וזה מה שהופך אותנו לכל כך שונים אחד מהשני. ולכולנו, על הצורך בוודאות וביטחון, הצורך בגיוון, הצורך באהבה והצורך בנבדלות, יש גם עוד שני צרכים שבין אם הם נראים מעל פני השטח או לא נראים מעל פני השטח, יש לנו אותם והם הצורך לצמוח ולהעניק מפנים כלפי חוץ לעולם, ממה שיש בתוכנו, ואנחנו כבני אדם חייבים. כשאני אומר חייבים, אני מתכוון לזה ברמה ההתפתחותית שלנו, אנחנו חייבים לצמוח. וזה לא משנה אם זה רגשית, פיזית, חברתית, כלכלית או כל דוגמה אחרת, אחרת אנחנו נרגיש או נחוש תקיעות. ותקיעות, אגב, פתח סוגריים, היא לא מצב אמיתי, היא איזושהי תחושה פנימית שיש לנו. אין שום דבר בעולם הטבע, ובתוכו גם עולם בני האדם,
שתקוע או נמצא במצב של סטגנציה. הכל בטבע שלנו, או שהוא צומח, או שהוא קמל. קחו לדוגמה עץ או שיח, בהינתן ויש להם את כל המשאבים שזמינים להם, שזה מים ושמש ודשן בריא, לא יפסיקו לצמוח עד קצה הפוטנציאל שלהם, או עד כמה שאם אפשר לקרוא לזה גנטיקה מאפשרת להם. והאדם והטבע הם דבר אחד. גם אנחנו מתנהגים כמו אותם עצים או כמו שיחים, ואנחנו נצמח עד גבול הפוטנציאל שלנו. אבל, בשונה מצמח או עץ, לנו יש עוד כמה יכולות שאנחנו עוד מעט נדון עליהם, שמונעים מאיתנו באמת לצמוח לקצה גבול הפוטנציאל שלנו. ואם אנחנו מבינים שהאדם והטבע הם דבר אחד, אז אם אני אצטט מהמקרא, האדם הוא עץ השדה, אז אם אנחנו לא צומחים בעולם הפנימי שלנו, אנחנו נרגיש תקועים. סגור סוגריים. אז הצרכים הללו שאני עברתי עליהם כרגע רק באיזשהו רפרוף, כן, הצורך בוודאות וביטחון אל מול הגיוון ואי הוודאות בין האהבה לבין הצורך בחיבור ובשייכות לבין הצורך להיות נבדל ושונה וייחודי, וכמובן גם הצרכים שלנו לצמוח ולהעניק מתוך הדבר הזה, להיות בצמיחה ולהיות בנתינה, הם קיימים בכל אדם באשר הוא. ולכל אחד יש דרך שונה ומגוונת לענות על אותם צרכים, אבל מה שאפשר לומר בצורה ודאית, הצרכים הללו חייבים להיענות, כי אם הם לא יענו בדרך אחת, הם יענו בדרך אחרת. וכאמור, יש לנו דרכים שונות ומגוונות לענות על הצרכים שלנו בתור בני אדם. תכף גם ניתן קצת דוגמאות על הדבר הזה. בפרק הזה, אני רוצה להתמקד איתכם באחד הצרכים הכי בסיסיים והכי הישרדותיים שלנו, והוא הצורך בביטחון ובוודאות. מה שאפשר לקרוא לו גם צורך בשליטה. כי הצורך הזה, הכל כך בסיסי הזה, שאמור להעניק לנו שקט נפשי, רווחה, ידיעה ברורה, הוא באופן פרדוקסלי, לפעמים, גורם לנו לחוש חוסר ביטחון, וחוסר שקט נפשי, וחוסר רווחה. כי אם הוא לא נהנה בצורה נכונה ובריאה, הוא יכול ליצור בדיוק את האפקט ההפוך ממה שאנחנו מצפים שהוא יביא לנו. אז אני מוצא שהדבר ההגיוני לעשות כדי להבין באמת איך הצרכים שלנו, בייחוד הצורך בשליטה וודאות, לפעמים מנהלים אותנו או יוצרים את האפקט ההפוך, חשוב להבין או ראוי לשאול קודם כל, מה זה בכלל הצורך בביטחון ובוודאות, ואיך הוא בכלל קשור לנושא הזה של צורך בשליטה. אז אני מוצא שכדי להתחיל להסביר את אותם דברים, צריך לדבר על המקור שיוצר אותם, והמקור שיוצר אותם ברמה לפחות הפיזיקלית, זה המוח שלנו. והסיבה שאני אומר מוח, זה כי הוא זה שאחראי ברובו, מעבר לתהליכים הגופניים, שקורים תוך כדי תנועה, הוא אחראי להפקה והעיבוד של המציאות, ושל תפיסת המציאות שלנו. אז המוח שלנו לא יכול לסבול תחושה של אי ודאות, של אני לא יודע מה קורה, של בלנק ספוטס כאלה, שאני לא יכול להסתכל עליהם או לא יכול לדעת מה הן, וכך גם התודעה שלנו. התודעה שלנו בהרבה מאוד תרבויות מיוחסת כמקום מושבה בתוך המוח. והתודעה שלנו מורכבת מקליטה ועיבוד של אירועים שקראו לנו בעבר וקצת יותר מזה. מה שאנחנו קוראים לו במילים פשוטות זיכרון. הזיכרון שלנו צרוב בתמונות, בצלילים, בקולות, בריחות, בטעמים, בתחושות גופניות. לדוגמה, אני זוכר את הפעם הראשונה שאבא שלי לקח אותי לטיול, שזה היה רק אני והוא. אני זוכר את זה כי זה היה זיכרון רגשי. ואני זוכר את זה גם בתמונות, אני זוכר איפה היינו, אני זוכר מה אכלנו, אני זוכר באיזה חדר ישנו, באיזה חוף ים הלכנו, אני זוכר איך נראית המצלמה שהוא צילם אותנו. אני זוכר את זה בכל מיני אספקטים חושיים כאלו ואחרים. אז המוח שלנו קולט ומעבד אירועי עבר בצורה של חושים, ואנחנו כבני אדם, מעבר ליכולת שלנו לזכור דברים מסוימים, ויש לנו אגב סוגים שונים של זיכרון. יש לנו זיכרון תאי, יש לנו זיכרון רגשי, יש לנו זיכרון קוגניטיבי. אז ניחנו בכישרון נוסף, והכישרון הזה הוא היכולת שלנו בעצם לדמיין דברים, כמו לחלום בהקיץ, לנתח תרחישים עתידיים, או אפילו לנסות לנבא את העתיד.
ברגע שיש לנו סימני שאלה כאלה, המוח שלנו מתחיל להשתמש בכישרון הזה של הדמיון, כדי למלא את החלל החסר. למה? כי המוח שלנו, כמרכז שליטה ובקרה של הגוף, אם אפשר לקרוא לו גם ככה, ברמה ההישרדותית ביותר, אמון על ההישרדות של אורגניזם לאורך זמן. ואנחנו בני אדם, אנחנו אורגניזם. בדיוק כמו שיח או חיה. וכשיש למוח כאמור סימני שאלה כאלה, או אם אפשר לקרוא לזה במרכאות שחסרים לו משתנים במשוואה של מה עתיד לקרות, אז אנחנו באופן כמעט מיידי מתחילים למלא את החלל הריק הזה של אי הידיעה או אי הוודאות בהנחת הנחות, בהסקת מסקנות, או במה שקרא לו דניאל כהנמן שימוש בהיוריסטיקות. היוריסטיקות הן השלכה עתידית על דברים שקרו לי בעבר, כלומר למידה מהניסיון שלי והשלכה על העתיד מתוך המקום הזה, ואנחנו עושים את זה כדי ליצור איזשהו רצף הגיוני, או כדי ליצוק משמעות והיגיון ללמה הדברים כמו שהם. כי אנחנו, או יותר נכון המוח שלנו, לא אוהבים את האי ידיעה הזאת שקורית, שבמילים אחרות משולה גם לאי ודאות. דוגמה מאוד מאוד עצובה לזה, אנחנו יכולים לראות מהאירועים האחרונים, כאמור, 7 לאוקטובר, ראיינו בטלוויזיה את אותו אבא של ילדה בת 9, שקוראים לה אמילי, וכשראיינו אותו הוא סיפר שכשדיווחו לו שהיא נרצחה ולא נחטפה, הייתה לו מעין הנחת רווחה מאוד מאוד כאובה, אבל במידה מסוימת גם ראו את הנחת הרווחה שלה הקלה, כי הוא העדיף לדעת בוודאות, להיות ודאי ובטוח מה עלה בגורלה, מאשר לתרחש את הנורא מכל על מה היה קורה אילו היא נחטפה בידי חמאס. וכמובן חשוב גם לציין שבסוף דווח והתגלה שהיא נחטפה בידי חמאס, ולימים היא גם חזרה הביתה בשלום, וזה דבר משמח מאוד. אבל זוהי דוגמה להמחיש לנו עד כמה המוח שלנו זקוק לוודאות וביטחון, וכמה הוא יעדיף את הוודאות והביטחון עד כמה שהיא כואבת ונוראית, על פני אי הוודאות וחוסר הביטחון של אי הידיעה. אפשר לראות את זה גם, אגב, בגיבושים בצבא, שלוקחים לחיילים, לוקחים להם את השעונים ולוקחים להם את כל המידע של מה עתיד לקרות ב3-4 ימים הקרובים של הגיבוש, כדי לנסות לשבור את רוחם. מקפיצים אותם בלילה, בשעות לא שעות, נותנים להם לסחוב משקלים למרחקים שהם לא ידועים, או שאין להם סוף לכאורה, וכל הדבר הזה כדי להוסיף אי ודאות לתוך הממד של בחינת החוסן המנטלי או הנפשי. עכשיו, במקביל לעובדה שהמוח שלנו מתרחש תרחישים, מסיק מסקנות, משתמש בהיוריסטיקות, או מנסה למצוא איזשהו רצף הגיוני כדי למלא את החורים הללו בקיר במה שנקרא ידיעה, או ידיעה פיקטיבית, קורה עוד דבר באותם הרגעים הללו, של הסימני שאלה שתצאים לנו בתוך הראש, והוא התהליך הגופני הרגשי. כשיש לנו אי ודאות, במיוחד במצבים מסוכנים או מצבים טראומטיים, כמו מלחמה, קריסה כלכלית, מגפה כלל עולמית, שכל האירועים האלה כולנו חווים אותם, חווינו אותם, ועוד נחווה את ההשפעות שלהם על העולם ועל העולם הפנימי שלנו. מה שקורה במצבים מסוכנים או טראומטיים כאלה, המערכת הסימפתטית שלנו עובדת, והיא זו שאחראית על מצבי עוררות בעת של סכנה. עכשיו, מערכת סימפתטית ומערכת פרסימפתטית זה שתי מערכות שעובדות בגוף שלנו. המערכת הסימפתטית היא אחראית על מצבי עוררות ופעולה, כמו הילחמות או בריחה וכן הלאה. והמערכת הפרסימפתטית היא המערכת שמחזירה את הגוף שלנו למצב של רגיעה. לי מאוד עוזר לזכור את שני המונחים האלה בסימפתטי ופרסימפתטי כמו פרה. פרה לא עושה יותר מדי, נחה ואוכלת דשא. אז אנחנו רוצים להביא את הגוף שלנו למערכת הפרסימפתטית ולא בהכרח הסימפתטית. ככה איזושהי דרך לזכור את זה. אז המערכת הסימפתטית שלנו עובדת כשיש את אותם סימני שאלה, בטח ובטח באירועים טראומטיים, והיא אחראית על המצבי עוררות שלנו בסכנה. כשהמערכת הסימפתטית שלנו עובדת,
מופרשים בגוף שלנו הורמונים שנקראים אדרנלין וקורטיזול, או מה שקיבל את התואר הורמון הלחץ, והם גורמים לנו לפעול מתוך פחד ומתוך סכנה. עכשיו, אנחנו בתור בני אדם, לרוב אנחנו נימנע מכאב, ואי ודאות היא סוג של כאב פסיכולוגי. אגב, היא מאוד מאוד כאב פסיכולוגי עבורנו. לרוב נימנע מכאב מאשר נשאב לחוויית העונג. וזה כי כאב מיידי הוא חזק מעונג עתידי. כאב שאנחנו חווים אותו כאן ועכשיו הוא הרבה יותר חזק מאיזשהו תגמול או איזשהו תענוג שנקבל בעתיד שלנו. עכשיו אני אומר לרוב כי אין שחור ולבן בעולם התוכן הנפשי ובעולם התוכן הפסיכולוגי. יש קווים מנחים. והדבר הזה הוא מאוד מאוד תלוי במודעות של האדם לעצמו ולתהליכים שמתרחשים בתוכו. כלומר, ככל שהמודעות שלי גבוהה יותר, ככה יש לי יותר יכולת לשנות אותה, וככל שהמודעות שלי נמוכה יותר, ככה בעצם יותר קל לנהל אותי. הן מבחינה חיצונית והן מבחינה פנימית. גם תהליכים פנימיים שאנחנו לא ערים עלינו, או לא ערים אליהם, הם מנהלים אותנו. עכשיו, אותם הורמונים שהזכרתי מקודם, האדרנלין והקורטיזול, כשהם פועלים במקביל לתחושת האי-ודאות ולצורך שלנו לענות על הסימני שאלה עם העסקת מסקנות והנחת הנחות וכן הלאה, הם מצמצמים את עדשת היצירתיות שלנו, את היכולת שלנו לחשוב בצורה יצירתית, היכולת שלנו לפתור בעיות בצורה יצירתית. ועל ידי שני הגורמים האלה שקורים בו זמנית, הן רק מגבירות את העוררות של המערכת הסימפתטית ומכניסות אותנו יותר למצבים חרדתיים, לחוצים וכן הלאה. אז בעצם השילוב של שני התהליכים האלה, הניסיון מצד אחד של המוח למלא את סימני השאלה והמצב הרגשי הגופני שלנו מצד שני, יכולים באמת במהירות C לגרום לנו לפעול מתוך יצרים אינסטינקטיביים ולהיכנס דווקא למצבים של תחושה של אי-ודאות מוגברת שתוביל אותנו במוקדם ובמאוחר אגב, להתקף חרדה, לפחד מוגבל, לתחושת לחץ, לתחושת שישות, בין אם פיזית ובין אם רגשית, אם הדבר הזה כמובן קורה לאורך זמן. וכמובן חשוב גם לציין שכל הדברים האלו מתבטאים בסופו של דבר בגוף שלנו ובבריאות שלו. הדבר הזה שתיארתי כרגע, שני התהליכים שאגב קורים בצורה מאוד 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 מהירה. זה לא תהליכים איטיים, זה תהליכים קוגניטיביים רגשיים שהם יכולים לקרות בשניות. אז אותם תהליכים יובילו אותנו לתחושה של חוסר שליטה. והגורם הכי מאפיין, או אם יהיה יותר מדויק לומר, הגורם שהכי מאפיין חוסר שליטה, הוא חוסר אונים. כשאני מרגיש שאין לי שליטה על דבר מסוים שקורה לי, או בכלל, אני מרגיש חסר אונים. וחוסר אונים אומר במילים אחרות, שאני מאמין, בצורה סובייקטיבית כמובן, כל אחד לעצמו, שאני מאמין שאין לי יכולת לעשות שום דבר אל מול אותו איום או אותו אירוע שניצב בפניי. תחושת חוסר האונים הזאת גורמת לנו בצורה שהיא בשום פנים ואופן לא רציונלית, להתחיל לסגל לעצמנו דרכי התמודדות והתנהגויות אל מול המצב הזה של אי-ודאות. ובשלב הזה חשוב להבין שהצרכים שלנו יכולים להתבטא בשלל התנהגויות שונות ומגוונות. אז אני אתן לזה דוגמאות שונות להתמודדות הזאת של אנשים שונים אל מול אי-ודאות, כדי שנוכל רגע להבין את זה בתכלס. ואולי תיקחו את זה אתם לאופן שבו אי-ודאות והצורך בשליטה פוגש אתכם בחיים האישיים שלכם. אז דרך אחת להתמודד בצורה לא רציונלית, אני מזכיר, עם אי-ודאות היא דרך של אמונות שווא, או תלות באמונות שווא. אתם אולי מכירים את מה שאמרתי בתואר OCD, שהוא Obsessive Compulsive Disorder, או בעברית הפרעה טורדנית כפייתית. אז הפרעה טורדנית כפייתית היא בעצם סטים של אמונות, שגוררות אחריהן פעולות כמובן, כי הכל בא לידי ביטוי בפעולות בסוף. אז היא בעצם סטים של אמונות, שאם אני אבצע את הפעולות שלהן,
או לחלופין לא יבצע את הפעולות שלהן, זה ימנע ממני לחוש כאב, או דווקא זה יגרום במרכאות למשהו שאני רוצה שיתקיים, שהוא יתקיים. לרוב זה פועל על הצד השלילי של דבר. אני אאמין בדברים ואפעל על פיהן כדי שדברים רעים לא יתרחשו. לדוגמה, אם אני אגע בידית של הדלת 5 פעמים לפני שאני נכנס, אז הפגישה שלי תהיה מוצלחת. או אם אני אומר לעצמי משהו בראש 7 פעמים בסדר מסוים, אז מישהו לא ייפגע חלילה, או אני לא אמות. OCD הוא ביטוי של תחושת חוסר ודאות, שמוביל לפחד מאוד גדול, לרוב ממוות או ממשהו רע אחר שעתיד לקרות. אז אדם יכול למנוע מעצמו תחושת אי ודאות, אני מזכיר בצורה לא רציונלית, כלומר שהיא לא תיטיב עמו, אם אפשר לקרוא לזה ככה, בזה שהוא ייצר ודאות פיקטיבית שבה הוא מאמין, אף על פי שיכולה להיות מומצאת לגמרי. זו דוגמה אחת. דוגמה נוספת יכולה להיות צורך של בן אדם לדעת. פשוט לדעת. לדעת מה קרה, מה קורה, מה עתיד לקרות, מי אמר מה למי, מה חושבים עלינו או מה חושבים עליי, איך תופסים אותי אישית או חברתית או בין אישית. לדוגמה, במיוחד בתקופה שמאז 7 לאוקטובר, אנחנו מוצאים את עצמנו, לפחות אני מצאתי את עצמי בהתחלה של הדבר הזה, דבוק למסך טלוויזיה שאני צופה בו באמת בלי הבחנה על כל דיווח קטן, וגם אם שמעתי את הדיווח 9 פעמים, בפעם העשירית עוד יותר טוב. ככה אני מצאתי את עצמי דבוק לאט לאט בלי לשים לב לערוצי חדשות, וזה לא משנה אם זה אגב אצלכם באפליקציית חמ"ל, או בערוץ 12, 13 או 14, או בכל אפליקציה היום שנותנת התראות על ימין ועל שמאל. הצורך הזה לדעת מה קורה, מה קרה, מה יכול לקרות, מה התרחישים הפוליטיים, צבאיים, אפשריים, על ידי פרשנים כאלו ואחרים, זה נותן לנו איזושהי תחושה של שליטה שהיא פיקטיבית, אבל זה נותן לנו איזושהי תחושת שליטה שאנחנו יודעים מה קורה, שאנחנו מחוברים למציאות, שאנחנו חלק מהדבר הזה שקורה. השליטה הזאת שאנחנו חווים דרך המסך טלוויזיה והעדכונים השוטפים, היא רק שליטה פיקטיבית. בפועל, כשאנחנו צופים וממלאים את התודעה שלנו באין ספור מבזקים, אנחנו רק חווים יותר ויותר חוסר שליטה גדול יותר. ואנחנו, עם חוסר השליטה שלנו, אנחנו חווים יותר פחד. כי אנחנו צופים בכל מה שמתחולל בחוץ, בזמן שאנחנו בבית ובתכלס אין לנו הרבה שליטה על המציאות בכלל. ואם תשימו לב אגב, בערוצי חדשות משדרים בלופים חוזרים. זה בסוף מה שמביא את הרייטינג. ומוסיפים לזה הרבה דרמה והרבה פרשנות אישית. גם זה, כמובן, משפיע על התפיסת מציאות שלנו. אגב, כמו כל דבר אחר. אז אם כבר בחרתם לצרוך חדשות, תעשו את זה בצורה של משיכה ולא בצורה של דחיפה. כלומר, תבחרו אתם לצרוך באופן אקטיבי, כשאתם ניגשים לדבר, ולא שהדבר דוחף את עצמו אליכם. אז במשיכה ולא בדחיפה. לא שידחפו לכם מבזקים למול המסך, אלא מתי שאתם רוצים להיכנס ולצרוך חדשות עדיף. זה כמובן מחזיר לכם את השליטה, מתי להיכנס ומתי לעצור. ועדיף כמובן, אם אתם כבר עושים את זה, אז עדיף שתעשו את זה בקריאה ולא בצפייה בחדשות. ככה, אם אנחנו מדברים קצת מבחינה חושית, אז ככה הממדים של הטון, של הבעות פנים, של הדגשים, הדרמה נעלמת, והקול שלכם הפנימי נכנס במקום. אז זאת ככה איזשהו טיפ קטן, שאם אני רוצה להתעדכן, אז אני נכנס באופן פרטני כזה לטלגרם, וקורא את הדברים, ואני לא צופה בהם בשום צורה כזו או אחרת של וידאו. דוגמה נוספת, אגב, יכולה להיות אדם אחר, כן? שיכול לקבוע עכשיו איזשהו נופש בחול, ולחרוש את כל האינטרנט על מקומות, לראות איפה יש מרפאות או בתי חולים, איזה קווי אוטובוס לוקחים ולאן לוקחים אותם, ומה האטרקציות הכי עדיפות והכי משתלמות כלכלית, כמה יעלה כל דבר, ואיפה הכי כדאי וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זה נותן לו איזושהי תחושת שליטה בסיסית לידיעה איפה הוא במרחב. עוד גורם שמשפיע על ההתמודדות מול החוסר ודאות,
הוא כל הנושא של ביטחון עצמי. ביטחון עצמי, אם אני יכול להגדיר אותו ככה בקצרה, הוא האמונה שלי, או תחושת הוודאות שלי בעצמי וביכולות שלי, כדי לפעול ולהגיב לאירועים מסוימים שקורים לי. כלומר, ככל שהביטחון העצמי שלי נמוך יותר, ככה אני אתמודד פחות טוב עם חוסר ודאות, בטח שבמצבי קיצון. או מה שאנחנו קוראים לו בז'רגון הצבאי, עקת הקרב, האי-ודאות, תחברו אותה לחוסר ביטחון עצמי או לביטחון עצמי נמוך, ההתמודדות שלי תהיה הרבה יותר מורכבת, או אם אפשר לומר, הרבה יותר קשה. בקליניקה, לרוב אני שואף לחזק אצל האדם שיושב מולי את הביטחון ואת הערך העצמי, כדי שהוא יוכל להתמודד עם מה שהחיים מביאים לו לסף הדלת. כי בסוף חשוב לנו לדעת להתמודד בצורה בריאה, ולא רק להיות בתגובתיות כל הזמן, או בחוסר תגובתיות, או בחוסר פעולה. הפער הזה שתיארתי כרגע, בין הצורך שלנו לשליטה וודאות, לבין כמה באמת שליטה יש לנו על מה שקורה, היא מייצרת לנו תחושה של חוסר אונים. עכשיו, פתח סוגריים, פה אני חושב שחשוב מאוד להגיד ולהדגיש שהתחושות האלה שאני מתאר, החוסר אונים, החוסר שליטה, החוסר ביטחון וכן הלאה, הן לא באות ודופקות בכניסה הראשית של המוח שלכם ואומרות לנו, היי, אני חוסר אונים, שלום שלום, פנה לי מקום. הן לא עובדות ככה, הן מזדחלות לאט לאט לתוך המערכת הרגשית שלנו ומשפיעות עליה. גם ולרוב כשאנחנו לא שמים לב. והדברים האלו מייצרים במידה רבה סבל. מצד אחד, ההיאחזות שלנו בסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, שהוא, אם אפשר לומר, האמונות שלנו, החדשות, התפיסות השגויות שאנחנו מחזיקים בהן וממניחות אותנו, מורידות אותנו למטה, וחוסר המסוגלות שלנו וכן הלאה. ומצד שני, הפחד מהאי ידיעה. אז ההיאחזות שלנו במה שאנחנו מספרים לעצמנו מצד אחד, ומצד שני הפחד מאי ידיעה, הם אלו שמייצרים אצלנו סבל. וזה מוביל אותי לשאול, אוקיי, אני מבין שאין לי הרבה שליטה על אירועים חיצוניים שמתרחשים בחוץ, אז על מה לעזאזל כן יש לנו שליטה? ולצערי אני אהיה כנה, ואני אומר שעל מעט מאוד מאוד יש לנו שליטה. אין לנו שליטה על 99% מהדברים שאנחנו חווים במציאות שלנו. למען האמת, אין לנו אפילו שליטה על המחשבות שטסות לנו במוח על מיליון קמ"ש, ובטח שלא על המערכת הרגשית שלנו. אם היה לנו שליטה על המערכת הרגשית שלנו, היה לנו מאוד מאוד קל להפסיק להיות עצובים או כועסים, או להפסיק פשוט לחוש כל רגש שאנחנו מייחסים לו איזושהי תכונה שלילית. אין לנו שליטה על איך ייראה יום המחר שלנו, או מה יגידו עלינו אנשים, או מה יחשבו עלינו, או מתי יהיה צבע אדום, או איפה ייפול טיל. אין לנו את השליטה על הדברים האלו, וזה לא משנה כמה קפיצות נעשה במקום, או כמה פעמים נשטוף ידיים, או באיזה סדר נסדר את הארון בגדים שלנו. אוקיי? והדבר הזה קשור גם לקבלת העובדה, שיכולת הבחירה שלנו היא מאוד מאוד מוגבלת. אז אין לנו שליטה על הרבה, יש לנו שליטה על מעט, אבל המעט הזה הוא הרבה מאוד. אני באופן אישי מאמין שיש בורא לעולם הזה, ולכן בציטוט אין הכלי יכול על יוצרו. כלומר, אין לנו שליטה על מה שאנחנו רק חלק ממנו. יש לנו בחירה בתוך גבולות המציאות שלנו, ואם אפשר לומר, גבולות המציאות שלנו מתחילים ונגמרים בין האוזניים שלנו. כלומר, אם יש לנו מודעות, אז יש לנו בחירה. יש לנו בחירה על מעט מאוד, אבל כמו שאמרתי, המעט הזה הוא הרבה. הוא מעצב את העולם שלנו בכל אספקט אפשרי. יש לנו שליטה מלאה על שני דברים. האחד, על תשומת הלב שלנו. השני, על הפרשנות שלנו מאותו הדבר, מאותו הרגש, לאותו האדם שאליו שמנו לב. אז אין לנו שליטה על 99% מהדברים, אבל האחוז הקטן והבודד הזה שיש לנו שליטה עליו, זוהי תשומת הלב שלנו, וזו הפרשנות שלנו לדברים שקורים, או לאופן שבו דברים מתרחשים. ואם אנחנו מסכימים על הדבר הזה, אז אנחנו יכולים, ואגב, גם אם אנחנו לא מסכימים, אז תכתבו לי, ואני ממש אשמח לשמוע את דעתכם.
אבל אם נניח ואנחנו מסכימים על העובדה הזאת שיש לנו שליטה אך ורק על תשומת הלב שלנו ועל הפרשנות שלנו, אז אנחנו יכולים להתקדם לשאלה היותר חשובה, איך אני יכול להחזיר תחושת שליטה לחיים האישיים שלי, או לחלופין לסביבה הקרובה שלי, לאנשים שאני אוהב, לילדים שלי, לחברים, למטופלים, מי שעובד עם קליניקה, אבל בוא נייחס את זה רגע לעצמנו, איך אני יכול להחזיר תחושת שליטה לחיים שלי. אז כמו שאמרנו, תחושת שליטה היא ביטוי של הצורך בוודאות. ואם אני אדם בעל ביטחון עצמי, יש לי יותר ודאות פנימית, ואני פחות מסתמך על גורמים חיצוניים לקבל את התחושת שליטה וביטחון. למה? כי היא קיימת בתוכי. היא כבר נמצאת בתוכי ואני יכול להסתמך יותר על עצמי מאשר להסתמך על הסביבה או על החדשות או על כל גורם חיצוני כזה או אחר. אז מצד אחד, דרך טובה להחזיר לעצמנו את הביטחון העצמי היא לעשות פעולות קטנות שיראו לנו שההצלחה או יציאה מאזור הנוחות היא לא כל כך רחוקה ובלתי אפשרית. עכשיו, ככל שזה נשמע קלישאתי כזה, פעולות קטנות, אם תרצו או לא תרצו, יוצרות אצלנו מסוגלות. קחו את הדוגמה הפשוטה ביותר, אם אני אתן לילד משהו שהוא מעט אפשרי עבורו, קצת אפשרי עבורו, ובמידה גדולה מאתגר אותו, ברגע שהוא יצלח אותו, הוא יחווה הצלחה. הוא יחווה תחושת מסוגלות גדולה יותר. אצל ילדים קטנים זה יכול להתחיל בפאזל של 4 חלקים, ועד לפאזל של 3,000 חלקים באנשים מבוגרים. בסדר? סתם לשם הדוגמה. עכשיו, התחושת מסוגלות הזאת שנוצרת, אם התחושת מסוגלות הזאת היא ממשיכה לאורך זמן, כשהיא משולבת במה שאנחנו קוראים לו מעט התמדה ומעט רצון, היא יכולה בטווח הארוך ליצור שינויים משמעותיים מאוד באופי ובהתנהגות של כל אדם. זה מצד אחד. פעולות קטנות. שהן, אגב, אני פותח פה סוגריים, זה פעולות קטנות שאנחנו עושים באופן אקטיבי. בסדר? כל פעולה קטנה יכולה להחזיר לנו את השליטה לחיים שלנו. עכשיו, מצחיק ככל שזה נשמע, גם לסדר את המיטה שלי בבוקר, או להחזיר משהו למקום ששכב הרבה מאוד זמן, או להחליף את הפאקינג מנורה הזאת בתקרה, אחרי שמיליון שנה רציתי להחליף אותה, וכבר 4 שנים אני בדירה הזאת ואין לי פה אור, זה גם פעולה אקטיבית קטנה, שמעלה את רמת המסוגלות שלי. עכשיו, יכול להיות שאתם לא נמצאים בתחתית של הסולם בהיבט של זה הפעולות שאני צריך לעשות, אבל רק לשם ההמחשה, חשוב שנבין שכל פעולה קטנה שאני עושה אותה באופן אקטיבי, מתוך, נקרא לזה, רצון, או לא, פחות מתוך הכרח, היא מחזקת ומעלה את רמת המסוגלות של אדם מסוים. סגור סוגריים. מצד שני, אנחנו רוצים, אני אגיד מהעולם הפנימי שלי, ואתם לא יכולים לקחת את זה, חייבים להפסיק לנסות לכפות את עצמנו על המציאות. להפסיק לנסות לכפות את עצמנו על המציאות. אפשר לראות את זה אגב באנשים שהם שתלטניים, שמנסים לכפות את עצמם על אנשים אחרים. אנחנו רוצים, במקום לכפות את עצמנו על המציאות, אנחנו רוצים לקבל אותה ולשאול את עצמנו, מה אני כן יכול לעשות בתוך הבחירה המוגבלת שיש לי. לדוגמה, עד כמה שיש לי את הרצון, באמת הרצון העמוק, להקיש באצבעות שלי, ושכל הסרט האימה הזה שאנחנו חווים מה-7 באוקטובר ועד היום ייגמר, אני לא יכול לעשות את זה. אני לא יכול, כי אני לא יכול לשלוט על משהו מעבר לשליטתי. אני לא יכול לכפות את הרצון שלי על המציאות שהיא מעבר לתפיסת המציאות האישית שלי. לעומת זאת, מה אני כן יכול לעשות? אני יכול בהתאם לאירוע המתגלגל הזה, לשאול את עצמי ולהחליט איך אני יכול לתרום, או איך אני יכול להתמודד עם האירוע. להתגייס, להתנדב, לשתף, לחלוק ידע, להפגין. איזה פעולה אקטיבית אני יכול לעשות שהיא תחת מוטות השליטה האישיים שלי. ואגב, לעשות את הדבר הזה לא מתוך פחד וחוסר אונים, אלא מתוך בחירה שקולה וקבלת המציאות. כי אם אני רגע חוזר לחוסר אונים, אז חוסר אונים הוא לא פעולה אקטיבית מבחירה. הוא תגובה פסיבית או תגובה כנועה למציאות. כלומר, אנחנו רוצים
להזיז את תשומת הלב שלנו מהמקום הזה של חוסר אונים, של תחושת חוסר שליטה, של אי ודאות וחוסר ביטחון, או במילים אחרות ממרכאות, למה זה קורה לי, או אוי ואבוי, או אמא לה או אבא לה, ממצב של חוסר אונים, למה אני יכול לעשות עם המצב. איך אני יכול לשפר, לעזור, לפתור, לתרום וכן הלאה. אחד הדברים שיותר מאפיינים פוסט-טראומה, זה התגובה הראשונית של חוסר האונים וחוסר היכולת לפעול באופן אקטיבי. וככל שאנחנו הופכים פחות ופחות אקטיביים אל מול המציאות שאנחנו תופסים כאי ודאית, אנחנו יותר ויותר נשתבלל, אם אפשר לקרוא לזה ככה, לתוך המקום של תחושת חוסר שליטה או חוסר אונים. פעם קראתי משפט שהיה כתוב בו, זה לא משנה איך אתה תופס את עצמך, זה משנה איך אתה משחרר. ואני חייב לציין שלשחרר, או להבין בכלל מה זה לשחרר, זה משהו שלקח לי הרבה שנים ללמוד, ואני עדיין כמובן למד אותו כל הזמן, פעם אחר פעם. עכשיו, חשוב להבין שכל מה שיש לנו, ואני אומר כל מה שיש לנו ככל אדם לעצמו, זו תפיסת הזהות שלנו. זה כל מה שיש לנו. אין לנו שום דבר אחר להאחז בו מלבד צמד המילים מי אני, או אני. שהוא גם מה שאנחנו קוראים לו, הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו על עצמנו. ואני אומר את זה כי אחד הגורמים שמאוד מקשים עלינו לשחרר, זו ההאחזות שלנו. ההאחזות בחומריות, ההאחזות בסיפור הזה, ההאחזות בתפיסת העצמיות שלנו, ההאחזות במה שמוכר ובמה שידוע, אף על פי שהוא כואב. אנחנו מכירים את זה מעולם הבודהיסטי, שהבודה אומר שהמהות של הסבל, או הסיבה לסבל יותר נכון, היא דווקא ההאחזות והתלותיות בדברים. והמשחק, אם אפשר לקרוא לחיים משחק, אין לו ההאחזות במה שמוכר וידוע. ויכול להיות אגב שמה שאני מגדיר כאני, הוא בכלל משהו שהוא לא שלי, אלא דברים שחונכתי אליהם בילדות או בתרבות שלי, ואני פשוט לא מכיר אחרת. המשחק הוא לא ההאחזות במה שמוכר וידוע, המשחק הוא לשחרר את מה שמונע מעצמנו, להיות מי שאנחנו באמת. עכשיו אני רגע עושה פתח סוגריים, לכל המשפטים היפים האלה שאנשים מצטטים באינסטגרם, או שמעתם איזה גורו, אתה יכול להיות מי שאתה באמת, הדבר הזה נשמע פואטי או קלישאתי, אבל בוא נדבר רגע תכלס. בסופו של דבר, בתכלס, בקצה. הדבר היחיד ששם לאדם רגליים מלמלא את השליחות שלו בעולם, או לתפוס את המקום שלו בעולם, כפי שהוא היה רוצה לתפוס, זה הוא עצמו, נקודה. כל שאר הדברים הם אתגרים, הם קשיים, הם גורמים חיצוניים שיכולים לעכב את האדם מלהגיע למקום, אבל לא בהכרח למנוע ממנו באופן חד משמעי. אם אני אלך רגע בהיסטוריה, אז אנחנו נראה שמשה רבנו הוא זה שפיקפק בעצמו. כי כבד פה וכבד לשון אני ומי ישימני. אלוהים בחר אותו, אבל הוא פיקפק בעצמו. שרה אימנו הטילה ספק ביכולת שלה להביא ילדים. היא לא האמינה בעצמה שהיא יכולה להביא ילדים. היא זו שבסוף נהפכה לאם כל חי. יונה הנביא ברח כי הוא לא האמין שהוא מסוגל להתמודד מול אותו אירוע, אף על פי שהוא נבחר. לבסוף הוא חזר. ואפילו דוד המלך התפלא על בחירתו למלך על ישראל, והוא נהפך למלך על ישראל. ויש עוד אין ספור דוגמאות לאנשים שלא האמינו בעצמם, או מנעו מעצמם להיות מי שהם באמת, עד שזה בסוף חלחל להם לתודעה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. ואני, או אף אדם אחר, כן? לא אני ולא אתם, יכולים להגיע למקום של שלמות, וכשאני אומר שלמות אני מתכוון מתוך השורש שלם, ולא מתוך המילה מושלם, משהו שהוא שלם, משהו שהוא עגול. אני לא יכול להגיע למקום הזה של שלמות, של שלם, אם אני נאחז במה שאני לא. או לחלופין, במה שכובל אותי מלהתקדם למקום הזה. עכשיו, מוכרים במאה ה-21 את כל התהליך הזה של התפתחות אישית, כאילו קל ונעים וכיפי. זה גם, אבל ממש לא. כי להשתחרר מהדפוסים שלנו, מההתנהגויות שלנו, מהאמונות שלנו, שאנחנו מחזיקים בהם כל כך,
מתוך העובדה שזה מה שאנחנו מכירים, ואם זה לא יהיה זה, אז מה כן? הוא לא תהליך קל בכלל. הוא תהליך אפשרי, בהחלט, אבל הוא קשה. ואגב, הוא קשה כמו כל דבר שאשכרה שווה את זה. אז לכל מי שנמצא בדרך שלו ככה להתוודע לעצמו או להכיר את עצמו, אז אני כבר אומר, בעיניי תהליך התפתחות בריא ותהליך התפתחות טוב, או במילים אחרות להחזיר שליטה על החיים שלנו מתוך מקום של בחירה ולא מתוך מקום של פחד, הוא תהליך של התקלפות, והוא תהליך של השאלת מחסומים, והוא תהליך של להתנער ממשהו לא באמת שלי, או לא באמת מגדיר אותי בצורה הפוטנציאלית הטובה ביותר שלי. אז מה זה אומר לשחרר? או איך משחררים? לי לקח הרבה מאוד זמן לשחרר. את מה לשחרר? את מה שאני מאמין על עצמי, או את האופן שבו אני תופס את עצמי. ובעיניי, לשחרר אומר בצורה הפשוטה ביותר, לשים קצת פחות זין, סליחה על הבוטות, על מה חושבים עליי, איך תופסים אותי, כי בתכלס זה לא באמת משנה. כי זה אף פעם לא מה חושבים עליי, אלא יותר מה אני חושב שאנשים אחרים חושבים עליי, כן? לשחרר זה אומר לא להאמין לעצמי, או לדברים שאני אומר לעצמי על עצמי. לשחרר זה להטיל ספק בכבוד, במה שאנחנו מתייחסים אליו הרבה פעמים כעובדה ולא כדעה. מה שאנשים אחרים אומרים, מה שראינו בטלוויזיה, מה שראינו בחדשות, מה שקראנו באיזשהו מאמר כזה או אחר, או אדרבה ואדרבה ואדרבה, איזשהו סרטון שראינו בטיקטוק או באינסטגרם או בכל פלטפורמה דיגיטלית כזו או אחרת. זה להטיל ספק בדברים הללו ולהתייחס אליהם כדעה ולא כעובדה. כל כך הרבה פעמים אמרתי לעצמי שאני לא אצליח עד שאיזה יום של כזה רגע של מודעות, תפסתי את עצמי ושאלתי את עצמי, תגיד, מי אמר שלא תצליח? מי אמר לך את זה? מי לימד אותך את האמירה הזאת? וגיליתי שבאופן אירוני, אני המצאתי את זה. אני אמרתי את זה לעצמי. ואתם תגלו, כמו שאני ממשיך כל הזמן לגלות, שרוב הדברים שאמרנו לעצמנו שאנחנו לא יכולים לעשות, זה דברים שאנחנו החלטנו עליהם. בין אם אנחנו אמרנו אותם לעצמנו, או הם נאמרו לנו מהסביבה, ואנחנו בחרנו לקבל אותם כעובדה ולא כדעה של מישהו אחר. וכשאנחנו מקבלים מהסביבה שלנו עובדות, אנחנו לא מנסים לערער אותן. אנחנו לא מנסים לסתור אותן. לשחרר, בעיניי, זה גם אומר לתת לגוף להתבטא. להיות מודע לגוף שלי. האם הוא מקובץ, האם הוא מרווח. האם הגוף שלי נוקשה או שהוא נינוח. לשים לב לנשימה שלי. אם אני עוצר אותה. או אם אני נושם נכון. אם אני נושם לא נכון. לשחרר בעיניי זה להרפות כשצריך. לשחרר במקומות מסוימים, אם נלך לתורת החסידות או לרבי נחמן מברסלב, אנחנו נגלה שלשחרר זה להוציא זעקה. או לצעוק צעקה לעולם. לשחרר זה לרקוד כשכולם רואים. וזה לא משנה איך אני רוקד. לשחרר זה יכול להיות לתת לעצמי להתבטא בציור. זה לשחרר לתוך דף נייר את כל מה שמתחולל בתוכי. לשחרר זה לכתוב. לכתוב בלי לבקר, בלי לשפוט, בלי לערוך. זה פשוט לכתוב. לשחרר זה לתת לעצמי לצנוח לתוך העולם הפנימי שלי דרך מדיטציה או אפילו בהליכה עם אוזניות. לשחרר, במובנים הפשוטים ביותר, זה פשוט להרפות את האחיזה במה שאנחנו כל כך נאחזים בו. ומה שאנחנו נאחזים בו זה לא משנה אם זה רגש או משהו חומרי, או סיפור מנטלי, או אמונה עצמית. כל דבר כזה או אחר. זה לשחרר את אותם דברים. אנחנו מפחדים לשחרר אחיזה, כי אם אנחנו נשחרר אנחנו ניפול. אתם תגלו שאתם לא תיפלו לשום מקום. ואגב, גם אם תיפלו, אתם תיפלו למקום היחיד שחשוב להגיע אליו, זו הסיבה. למה אתם מאמינים מה שאתם מאמינים, וברגע שיש לנו גם את הסיבה, אנחנו יכולים לשחרר את הדפוס. לשחרר זה להעיז להסתכל אחורה, אגב, בעבר שלי, ולקבל את מה שהיה מתוך הבנה שלא היה יכול להיות אחרת.
כך היה, ומזה יהיה מה שאני אבחר מכאן. לשחרר זה להגיד, אני מקבל את עצמי, כמו שאני, על אמת, וזה לא סותר את העובדה שיש לי עוד לאן לצמוח מכאן. הרבה פעמים אנשים מפחדים שאם הם יקבלו את עצמם, אז הם יישארו בינוניים. ואז מה הם עושים? הם הולכים לצד השני של המשוואה ונהיים מאוד ביקורתיים ומאוד שיפוטיים כלפי עצמם. אומר את זה בתור בן אדם שסחב על עצמו את הביקורתיות והשיפוטיות בשתי ידיים במשך שנים. להגיד לכם שזה הוביל אותי רחוק, אולי, להגיד לכם שיש לזה משקל רב מאוד על כל מי שאני, חד משמעית. ואולי ברמה הבסיסית ביותר, בעיניי, כי הכל זה בעיניי, לשחרר זה לאהוב, ובעיקר את עצמי. כשאני משחרר, וכל אדם יכול לשחרר אחרת, כמובן שיש קווים מנחים, אבל זה עניין אינדיבידואלי. כשאני משחרר, אני בעצם מקבל את העובדה שאין לי יכולת שליטה על שינוי העבר שלי, או על כל מה שמעבר לי. כל מה שהוא מעבר להישג ידיי, או תפיסתי, או שליטתי. וכשמתפנה לנו המרחב הזה, מכל אותן המחשבות, ההנחות, הפחדים, הפרשנות הקורבנית שלנו והאי-ודאות, כשמתפנה המרחב הזה, כשאני משחרר את העובדה שאין לי שליטה על הכל, אני יכול להתחיל למלא אותו במה שבאמת יש לי שליטה עליו. ובאמת מה שיחזיר את המושכות של הביטחון ושל הוודאות לידיים שלי. ואלו הן כאמור, כמו שאמרנו מקודם, התשומת לב שלי, הבחירות שלי וההחלטות שלי. חשוב לי לומר, רגע לפני סיום, מבלי להרחיב יותר מדי, שעד כמה שהצורך שלנו בוודאות וביטחון הוא גדול, ואצל כל אדם זה באמת בתחום אחר בחיים, אצל מישהו יכול להיות ודאות וביטחון בזוגיות, אבל גיוון בעבודה או בעסקים. כן? הוא יזם מאוד מצליח, אבל הוא צריך את הבית המאוד בטוח שלו. עבור מישהו אחר, ודאות וביטחון יכול להיות במקום התעסוקה שלו. הוא יעבוד באותה עבודה במשך המון זמן, כי זה נותן לו את הביטחון הכלכלי שלו. או ביטחון ביטחוני, כמו שכולנו חווים כרגע. אז אצל כל בן אדם זה בתחום אחר בחיים שלו. אבל חשוב לי לומר שעד כמה שהצורך שלנו בוודאות וביטחון גדול, אנחנו חיים בעולם שמאופיין בבסיס שלו על חוסר ודאות וחוסר ביטחון. שום דבר הוא לא ודאי ושום דבר הוא לא בטוח, ולא משנה כמה ננסה לכפות את עצמנו או ליצור את הוודאות והביטחון בחיים שלנו, אנחנו נבין שמה שמאפיין את העולם הזה הוא שינוי. שינוי הוא הדבר שקורה כל הזמן. ואם אפשר אפילו לחתום את זה במשפט, שינוי הוא הדבר היחיד שהוא קבוע. ולכן, מה שאני רוצה שתיקחו מכאן היום, זה שהיכולת שלנו להתמודד עם השינויים האלה במציאות שלנו, היא הרבה יותר חשובה מתחושת הביטחון והוודאות התמידית הזאת, שאנחנו תמיד מנסים לעטוף בה את החיים שלנו. אז אם נסכם ולומר, לנו כבני אדם יש צורך מאוד עמוק בוודאות וביטחון. הוא מגיע לתחושה של חוסר שליטה או לחוסר אונים, כשאנחנו מנסים לקחת שליטה על משהו שהוא מעבר לשליטתנו, מעבר לתפיסתנו, כי כל מה שהוא בשליטתנו הוא נמצא אך ורק בין האוזניים שלנו, בתודעה שלנו, בדעת שלנו. וגם עליה יש לנו מוטות שליטה מוגבלות, ומה שאנחנו באמת יכולים לשלוט עליו בין האוזניים שלנו, זו תשומת הלב שלנו. כי האנרגיה שלנו זורמת לאן שהתשומת לב שלנו מופנית. על תשומת לב שלנו ועל הבחירות שלנו. ואם אנחנו נחזיר לחיים שלנו, קודם כל את ההבנה הזאת, שאנחנו צריכים לשחרר את מה שאין לנו שליטה עליו, כי ככל שאנחנו מנסים לכפות את עצמנו על העולם ועל מה שאין לנו שליטה עליו, אנחנו נחוש יותר חוסר ביטחון, יותר חוסר שליטה ויותר חוסר אונים. כי אנחנו מנסים להשיג משהו שהוא מעבר להשגתנו. וכשאנחנו מבינים את העובדה שהבחירה שלנו היא מוגבלת, ומוטות השליטה שלנו הן מוגבלות, בעצם אנחנו יכולים להתחיל לחזור למקום שכן יש לנו שליטה עליו. זה התשומת לב והבחירות שלנו. ואם אנחנו נשקיע שם פעולות קטנות כגדולות, כדי לקיים בתוך העולם שלנו את היכולת שלנו להשפיע על המציאות, אנחנו נחזיר לעצמנו את השליטה, בין אם בפעולות קטנות או גדולות, ואנחנו נתחיל לחוות יותר שליטה, ודאות וביטחון, ופחות חוסר אונים ופחד.
אז קודם כל אני מאחל לכם ששליטה וודאות תבוא תמיד ממקום בריא בחיים שלכם. ואם יש לכם איזה שהן שאלות או איזה שהן הערות, אתם יכולים להגיב פה למטה ממש בפודקאסט בשאלות ותשובות, או לכתוב לי באופן אישי, אני מפנה זמן ועונה. וכרגיל אני אומר שאם מצאתם איזשהו ערך בפרק הזה, אני אשמח אם תשתפו, תחלקו, תעבירו אותו הלאה, וכמובן אם תדרגו אותנו זה יהיה גם דבר מעולה. אז עד הפעם הבאה, שיהיה לכם שבוע מקסים, שולח לכם הרבה הרבה אהבה ואנרגיה טובה.